בסרטון שלו אני הולך לדרג את כל החולצות שצילמתי מג'רזיניו בסדרה שלנו. מהחולצה הכי טובה, הכי חשובה והכי יפה, לחולצה הכי פחות מעניינת. תנו בלייק, תירשמו לערוץ, תפעילו את כפתור הפעמון, ויאללה, אני חושב שאפשר להתחיל חברים שלי. בואו נתחיל. אנחנו מתחילים במקום 11, זה החולצה של ג'וד בלינגהאם בריאל מדריד השחורה. הסיבה שהחולצה הזאת במקום 11 היא סיבה מאוד מאוד פשוטה. בלינגהאם צריך לעבור עוד הרבה מאוד דרכים כדי להגיע לשאר האנשים שדירקתי בסדרה הזאת. בלינגהאם הוא שחקן עצום וסופר מעניין, ואני בטוח שהוא יגיע לשם. זאת אחת העונות הכי מיוחדות שיש לשחקן, אבל בשילוב של כל הדברים שאמרתי מלכתחילה, החולצה עצמה לדעתי של ריאל השחורה לא מספיק יפה כדי להיות יותר גבוה בדירוג, וגם אני חושב שבלינגהאם עצמו כשחקן צריך לעבור עוד כמה דברים כדי להגיע לשאר השחקנים, כמו שאמרתי מקודם. אז קל לי מאוד לדרג את בלינגהאם במקום שדירגתי אותו, שזה המקום האחרון. עכשיו, זה לא אומר שהחולצה הזאת לא מכובדת, זה אומר ששאר החולצות שעשיתי עד עכשיו את כל הפרקים עליהן פשוט יותר טובות, כי זה חולצות באמת אייקוניות ומיוחדות בטירוף. אז בואו נעבור למקום העשירי. במקום העשירי אנחנו עם החולצה של מונקו של קיליאן אמבפה, כמו שאתם רואים. חולצה באמת מיוחדת מאוד, ובעיקר זכורה מתחילת הדרך של אמבפה. בואו נתחיל ביתרונות שלה. חולצה מאוד מאוד אייקונית ומיוחדת, חולצה באמת באמת יפה, אבל הסיבה שהיא במקום הזה, כי בדירוג שלנו אני עושה הכל מהכל. ומה זה בעצם אומר הכל מהכל? זה בעצם אומר שהחולצה עצמה היא מאוד יפה, אבל כמו שאמרתי על בלינגהאם, גם אמבפה באותו סיפור, באותה סירה. קל מאוד לדרג אותו במקומות האחרונים, כי אני בטוח שיצא לו חולצה אייקונית בהמשך של פריז, שהוא יתקדם עם הגילאים, וחולצה אדירה גם של ריאל בהמשך הקריירה שלו, גם חולצה של צרפת אפילו זאת תהיה חולצה אדירה, אבל הוא עדיין צעיר, ואנחנו בסדרת רטרו, נוסטלגיה וכאלה. אני יודע שהחולצה הזאת נוסטלגית, אבל אמבפה הוא עדיין לא שחקן נוסטלגי כמו שאר השחקנים, אז אני חושב שזה מאוד הגיוני ולגיטימי לשים אותו במקום שאמרתי, ואני חושב שאפשר לעבור לדירוג הבא שלנו, למקום התשיעי. במקום התשיעי אנחנו עם אחת החולצות הכי נוחות שיש לי מהגמר ליגת האלופות, דרוגבה 2012, חולצה פשוט אדירה, פשוט אייקוני, ועושה לי באמת פרפרים בבטן ומחזירה אותי לגיל שהייתי ילד קטן ומתרגש מכל משחק אפשרי של כדורגל, שזה לא משנה אפילו מי היה השחקן. ודרוגבה באחד הרגעים הכי גדולים שיש ניצח את ביירן מינכן, וזאת כמובן החולצה, שימו לב, פיינל מינכן 2012, חולצה באמת מרגשת בטירוף. הנה כל הפאצ'ים, הפאצ' של ליגת האלופות. מדהים. הסיבה שהיא במקום הזה ולא בשאר המקומות למעלה היא מאוד מאוד פשוטה. אני לא חושב שדרוגבה הוא שחקן מספיק גדול לעומת שאר השחקנים שעומדים לבוא. החולצה עצמה לא מספיק יפה, היא מאוד אייקונית, היא מאוד מגניבה והיא מאוד זכורה, בעיקר רגע אחד. אבל אם אני משלב הכל ביחד, יוצא שזה המקום שלדעתי מגיע לה. וגם החולצה הבאה שלנו היא חולצה ענקית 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 של שחקן גדול. אחלה דרוגבה, אחלה חולצה, נוחה בטירוף, ובואו נעבור חולצה הבאה. במקום השמיני אנחנו עם החולצה של אנדרס איניאסטה הגדול מגמר המונדיאל ספרד נגד הולנד, באחד הרגעים הכי גדולים שיש עם שער פשוט זכור עד היום. הסיבה שאיניאסטה רק במקום השמיני היא מאוד מאוד פשוטה, החולצה עצמה לדעתי האישית לא מספיק יפה, השחקן עצמו הוא עצום, אבל בשילוב של כל הדברים נראה לי סופר לגיטימי שאיניאסטה יהיה במקום השמיני והסופר מכובד של הרשימה הזאת. אז אחלה חולצה, אחלה איניאסטה, פחות הטעם שלי, וגם החולצות הבאות זה פשוט חולצות אדירות שאני לא יכולתי לסרב, זה שילוב של גם יופי וגם שחקן גדול, אחלה איניאסטה שבעולם. בואו נעבור למקום השביעי. מקום שביעי זה כמובן החולצה של רונלדיניו, שימו לב לפאץ', שימו לב לזה של הגמר ליגת האלופות, חולצה מדהימה שהוצאתי ישר מהארון שלי. הסיבה שהיא במקום השביעי, כי החולצה עצמה לפי דעתי האישית יש פשוט יותר טובות ויותר יפות, השחקן עצמו הוא ענק, וזו חולצה שפשוט חייבים לקנות, כי היא פשוט אייקונית, וזה רונלדיניו וזה ברצלונה וזה מתאים, וזה חולצה שהרבה מאוד אנשים קונים, ואני מבין גם למה. זה כמו שקונים רונלדיניו 2002, זה פשוט דברים שקונים כדי שיהיה לך בזיכרון, וזה בדיוק המקרה הזה פה, שהוא היה הכי טוב בעולם, זאת החולצה הכי קלאסית שיש שלו לקנייה, וזה הסיבה שבמקום רק השביעי והסופר מכובד, כי החולצה עצמה, אתם יודעים, זה יותר על איקוניות, פחות על יופי, אבל השחקן עצמו מושלם. בואו נעבור למקום השישי. מקום שישי אנחנו מדברים על ריקי קקה ומילן 2007, חולצה אדירה, חולצה גדולה. הסיבה שריקי קקה נגיד לפני רונלדיניו היא מאוד פשוטה, לדעתי האישית החולצה עצמה הרבה יותר יפה. זאת אחת החולצות שכל האנשים אוהבים לקנות בגרסה הרטרו שלה, אחת מהחולצות שהם הכי קונים באופן קבוע. ככה אני חושב, ככה זה התחושת בטן שלי. אם שואלים אותי, אני הייתי קונה את קקה לפני החולצה של רונלדיניו, פשוט חולצה יותר מתאימה ברטרו ושקונים. ואלה הסיבות שלי כמובן, מקום סופר מכובד,
אנחנו עכשיו מגיעים לטופ 5, ושם באמת אנחנו עולים ברמה עוד שלב קדימה. עכשיו חברים שלי, כל חולצה אפשרית שאתם רואים פה באיכות הכי טובה שיש היא מג'רזיניו. ג'רזיניו זה האתר הכי מרגש בישראל, שיש בו כל חולצה אפשרית, את כל חולצות הרטרו, כל החולצות של המיסטרי בוקס, כל חולצה אפשרית שבא לכם, יש לכם צ'אנס חד פעמי לעזור לי. תקנו חולצה או מוצר עם הקוד שלי תמיר, שנותן 10% הנחה על כל מוצר באתר, על כל קנייה אפשרית. זה יעזור לי בטירוף להמשיך לעשות את הפרקים האלה, להמשיך להיות פעיל, ואני מודה לכם מכל הלב. ויאללה חבר'ה, תתחדשו, תהנו, ובואו נחזור לשאר הדירוג. לטופ 5 הגיע מסי 2011, החולצה הראשונה בסדרה הזאת. לכבוד החולצה הזאת שמתי חולצה של מרדונה מאוד מאוד מיוחדת בשביל מסי המאוד מאוד מיוחד. החולצה עצמה האיקונית זאת החולצה היחידה ששחקן קיבל איתה ציון 10 מ-10 בגמר ליגת האלופות, שזה באמת משהו עצום שפשוט קשה מאוד לשחזר עד היום, זה קרה ב-2011. מסי עצמו שחקן עצום, אבל אני אישית חושב שיש לו חולצות יותר יפות שאני מאמין שיגיעו אליי בהמשך שאני רוצה לקנות, אבל החולצה היא איקונית, זכורה, מגניבה, אדירה, ולא צריך להרחיב יותר מדי במילים. חולצה באמת באמת מיוחדת, ואני מת עליה, אבל יש באמת חולצות פשוט יותר יפות ורגעים יותר גדולים. אז מסי במקום החמישי והמאוד מאוד מכובד, ועכשיו הגיע הזמן ללכת לטופ 4. אנחנו עם הטופ 4, ואני עם אחת החולצות הכי מגניבות, נוחות, אייקוניות שיש, כמובן זה רונלדו 2002 R9, חולצה מאוד מאוד נוחה ואיכותית, ובעיקר זכורה בגלל התספורת שלו, בגלל הרגע שלו, ובגלל כל הטורניר שלו, שזה פשוט טורניר מדהים, וזה חולצה שלמה על טורניר מונדיאל אחד מ-2002. זה פשוט חולצה מדהימה שמסמלת תספורת אחת ששינתה את הכדורגל של אחד השחקנים הכי גדולים אי פעם, שאם הוא לא היה נפצע אנחנו מדברים עליו אפילו יותר גבוה בדירוג ממה שהוא אמור להיות, אבל הוא בהחלט אחד השחקנים הכי גדולים אי פעם, וזאת חולצה פשוט מדהימה, נוחה, איכותית, טובה, יפה, כל הסיבות האפשריות. אבל עדיין הטופ 3, תקשיבו לי טוב, עדיין חולצות שאני בטוח שאתם יותר תתחברו אליהם מהחולצה הזאת, שהיא עדיין סופר מכובדת, ואני באמת לא אתפלא אם מישהו יקנה אותה, אבל בואו נלך לטופ 3 ואתם תבינו לבד למה. אנחנו עם הטופ 3, ובמקום השלישי זה ניימר 2015. ניימר 2015 זה אחד הפרקים הכי מוצלחים בסדרה, שילוב של יופי חריג מאוד, חולצה מאוד מיוחדת, אבל בעיקר עונה מאוד מיוחדת של שחקן. החולצה הזאת מסמלת את כל הקריירה של ניימר בשנה אחת, בעונה אחת, בקנייה אחת, ואני באמת אוהב את החולצה הזאת מכל הלב, ולא סתם דירקתי אותה מאוד מאוד גבוה. אני בן אדם שמאוד מכבד את ניימר, קשה לי עם הבחירה שלו, אבל העונה הזאת זאת אחת העונות הכי אייקוניות הייתה לשחקן כדורגל אי פעם, ואני לא מגזים, באמת עונה מאוד מיוחדת, והחולצה הזאת תמיד שרואים אותה, אני עם כל האהבה שלי למסי, החולצה של 2015 אומרים בונה, יש מצב שזה נאמר לא פחות מזה שזה מסי, וזה אומר הכל, שנאמר הצליח להגיע ללבל הזה שמסי הגיע, אפילו אם זה היה לשנה אחת, אפילו אם זה היה לרגע אחד, אבל 2015 נאמר זה באמת חולצה מאוד מאוד איקונית, וזאת החולצה, תאמינו לי אין חולצה כזאת, אני אישית מת עליה. אבל הטופ 2, וואו, הטופ 2 זה באמת רמה אחרת של איקוניות, אז בואו נלך לזה כמה שיותר מהר. באחת הבחירות הכי קשות שיש, רונלדו הסגולה 2017 האדירה, רק במקום השני. אני מאוהב בחולצה הזאת, אני אוהב אותה מכל הלב, זאת חולצה נוחה, איכותית, מדהימה, רגע גדול, שילוב גדול, באמת אני, אין לי מילים על החולצה הזאת, אני גם באמת באמת חושב שהיא אחת החוטיות הנוחות והכי טובות שיש, אבל עדיין המקום הראשון, הסיפור שם הוא טיפה יותר מהקצץ לי, הוא טיפה יותר שלם לי בסיפור, אבל גם זאת, זה חולצה פשוט מדהימה, והסיבה היחידה שהמקום הראשון מנצח את החולצה הזאת, זה שהסיפור מבחינתי הוא טיפ-טיפה יותר נגע בי. מבחינת יופי חולצות זה הרבה יגידו שאפילו סגולה יותר יפה ויותר מיוחדת, אבל החולצה הראשונה היא גם חולצה פשוט אדירה בעיניי. רונלדו 2017, חולצה אדירה, תמיר 10% הנחה על כל האתר לקנות את החולצה המדהימה הזאת, ובואו נלך למקום הראשון, אני בטוח שלא תתאכזבו, וגם אם כן זה להחליף בין השני לראשון, כל שאר הדירוג שלי אני די שלם איתו. ובמקום הראשון, קריסטיאנו רונלדו 2008, החולצה האחרונה שלנו מהפרק האחרון שלנו. וואו, רונלדו עם החולצה הזאת של 2008, זה הסיפור אולי הכי גדול בכדורגל. הוא השיג בשנה הזאת הכל. בשילוב של יופי, אני יודע שהגרסה של רונלדו זה הגרסה עם החולצה הארוכה, אבל מקסימום אני אקנה אותה מג'רזיניו בחורף, זה לא כזה קריטי. חולצה פשוט מדהימה, שלמה, מושלמת, יפה, כל המילים האפשריות, כל הפרגון האפשרי. אני חושב שאין ילד בעולם שאוהב את קריסטיאנו רונלדו ואין לו, והוא חייב את החולצה הזאת, אני אומר לכם את האמת, הוא פשוט חייב את החולצה הזאת, אם זה בגרסה עם השרבולים הארוכים או הגרסה הזאת,
לא משנה, העיקר שיהיה לו את החולצה הזאת, זה נראה לי פשוט לא הגיוני, יש בה פשוט הכל, היא גם יפה, היא גם הגרסה, לדעתי הכי שלמה שלו שבאמת היה פה הכל מהכל, גם הדריבל, גם המהירות, גם הסיומת, גם הכל, זה פשוט הגרסה שאני הכי אוהב שלו, וזה הגרסה הכי שלמה שיש לפי דעתי, ועם החולצה הכי שלמה שיש והכי יפה, וזה פשוט מספר את הסיפור בצורה הכי יפה שיש. אז חברים, זה הסרטון שלנו להיום. חבר'ה, אל תאכזבו אותי, תקנו חולצות מג'רזיניו, תמיר 10% הנחה על כל קנייה באתר, על כל מוצר. שימו לב לרונלדו סגולה, שימו לב ל-R9, איזה חולצה מדהימה. נוחות, אני לא אומר סתם, לא סתם גם בעצמי יש לי אותם. אני מחכה לראות שקניתם. תודה רבה לכם על הכל, תירשמו לערוץ, אפילו את כפתור הפעמון, ונתראה בסרטונים הבאים. ובלייבים הבאים, פיפה שמח בנוסף, יאללה, ביי ביי.